ועכשיו אנחנו עם יוסי כהן, חבר המפלגה, מפלגת הציונות הדתית, מאשקלון, שלום. שלום, ערב טוב לכם וערב טוב לצופים. אז איך אתה חווה את הפריימריז, מדברים איתך מועמדים, אתה פוגש, אתה מופיע, אתה נמצא בחוגי בית? האמת שכן, האמת שבאמת זה אירוע מרגש. אני מצד אחד, אתה יודע, גם רואה את המועמדים, את הח"כים המכהנים, שהם רצים ומחטטים רגליים בצפון, בדרום, ביוש, במרכז הארץ, ונפגשים עם בחוגי בית, נפגשים עם רבנים, וזה מצד אחד מרגש לראות את זה באמת, שהמפלגה חיה ותוססת ויש פעילות ויש ציבור. מצד שני, אני קצת, אתה יודע, לא מקנה בח"כים על האירוע הזה, כי זה חודש מאוד אינטנסיבי מצדם. תגיד יוסי, אתה מגדיר את עצמך מהיהודי ישראלי מסורתי, איך הגעת למפלגה באמת? סיפור ארוך, אני התחלתי עוד במולדת, נוער מולדת של גנדי, משם אתה יודע, גנדי היה באיחוד הלאומי, חייתי זה היה הבית, האמת שבזכות מולדת, בזכות גנדי, נחשפתי גם לציבור הזה של הציונות הדתית, זה לא רק כמפלגה, מפלגה מדהימה כמובן, אבל גם הדרך חיים והאנשים והעולם הזה, עולם התוכן, כמובן הרב קוק והרב צבי יהודה וכל הרבנים, זה, אני זכיתי, אני באמת אומר על עצמי שזכיתי שנחשפתי לציונות הדתית כתנועה, וכמובן גם כמפלגה, אבל פשוט מצאתי את הבית שלי, ממש כך. מה זאת אומרת בית? כלומר, אתה יודע, חבר כנסת איתמר בן גביר לא לאחרונה אמר כמה פעמים שעכשיו המצב הנוכחי זה שמפלגת הציונות הדתית מייצגת את הציונות הדתית הקלאסית וזהו, אז איך אתה מרגיש שם בבית? אז אני לא רוצה לדבר על בן גביר כזה או אחר, אני רוצה לדבר על הציונות הדתית. אני אתן לך דוגמה עליי, אני לא יודע, הציבור לא יודע מי יודע, אבל בבחירות הקודמות, בסבב א', כשהיו בחירות במרכז המפלגה אצלנו, אז אני כן התמודדתי, ונבחרתי במקום השלישי, ואחרי, זאת אומרת, עם יושב ראש, עם בצלאל, הייתי במקום הרביעי, החברים שם, חברי מרכז, זאת אומרת, שוב, הציבור שהיה שם שבחר, חברי המרכז, רובם ככולם חרדליים, ציונות דתית, שידעו גם שאני מועמד כמסורתי, תושב אשקלון, הפריפריה, והם הראו שאליהם אין שום בעיה, הם לא מסתכלים באמת אם יש כיפה או אין כיפה, מאיפה אתה מגיע, מה השיוך שלך, ברגע שהם ראו שבן אדם מאמין באידיאולוגיה של ארץ ישראל, עם ישראל, תורת ישראל, הם באמת זיהו את החיבור הזה והראו את זה בתוצאה, בבחירות עצמן. אז זהו. אני יכול להגיד יותר מזה, גם היום, אתה יודע, אולי מדברים בתקשורת על זה שכביכול הציונות הדתית לא נתפסת מסורתית, אבל אני אומר לך שאני באשקלון, והרבה חברים שלי, אתה יודע, אני לא גדלתי בציונות הדתית, אבל הרבה חברים שלי היום שהם מסורתיים, או אתה יודע, דתיים, לא משנה, אבל לא גדלו בציונות הדתית הקלאסית, מאוד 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 מתחברים לבצלאל, ולשמחה, ולאורית, ולח"כים שלנו, לאופיר, ולמיכל, באמת מזדהים עם הדרך, ומאמינים בעשייה של הח"כים שלנו בכנסת, גם בקדנציה האחרונה ובכלל. ואתה יודע, זה לא רק להיות חלק ולהרגיש בבית, אתה מרגיש שאתה יכול להשפיע? או היית מקום, היית מקום ברשימה? אז כן, גם הייתי מקום ברשימה וגם אני משפיע היום, כי היום אני גם בתפקיד, אני היום מזכיר עשייה של המפלגה, אז גם עבדתי עם איתמר, ועבדתי עם אבי מעוז, עבדתי עם הח"כים בשנה האחרונה, והייתה שנה מאתגרת ומדהימה, היינו באופוזיציה, אבל נלחמנו שם, וברוך השם, הצלחנו גם להפיל את הממשלה המסוכנת הזאת, ומי שבאמת בעיניי, אתה יודע, אנשים, העשייה שלנו עבדה בצורה מדהימה ביחד, היה שיתוף פעולה מדהים, אבל בעיניי אני יכול לשים שתי נקודות מרכזיות שהפילו את הממשלה הזאת, זה בעיניי חוק האזרחות המתוקן של שמחה רוטמן, שקידם אותו וזה, אתה יודע, יצר בקואליציה המון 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 בלגן, ברגע שאנחנו כאופוזיציה הצלחנו להעביר חוק בשיתוף עם הקואליציה, וכמובן המהלך השני החשוב זה המעבר של עידית סילמן, שבצלאל היה שם מאחרי הקלעים ודאג לקדם את זה, אז בסופו של דבר שתי הדברים המרכזיים שגרמו להפיל את הממשלה הזאת, בעיניי זה אנשים שלנו מהציונות הדתית מהמפלגה, שעשו מהלכים פרלמנטריים מדהימים, וחלק מרכזי בזה זה מהפעלת הממשלה הזה שלהם. טוב, אז תכף הפריימריז, אבל אחרי זה אתם בפול גז לקראת יום הבחירות? לגמרי, לגמרי מחכים להסתער על השטח, ובאמת רואים שהשטח התעורר, הציבור פה באמת מבין שהגיע הזמן שהימין יחזור לשלטון, ראינו בשנה האחרונה שבאמת סבלנו בבחינה הכלכלית, בבחינה ביטחונית, בבחינה חברתית, אני באמת מקווה שנדע לחזור לשלטון והפעם גם לשלוט, הגיע הזמן שהימין גם ישלוט ונדע לקדם מהלכים חשובים
לטובת הציבור הימני במדינת ישראל. אוקיי, יוסי כהן, שמדבר איתנו מאשקלון, תודה רבה. תודה, ערב טוב, ובהצלחה למועמדים.